אנחנו בחלק השלישי של הסדרה על ישמעאל ואחרית הימים, ובחלק הזה, אחרי שדיברנו בפעם הקודמת על ארבעת הגלויות, על החיות, ארבעת החיות והאדם כפי שהם מופיעים בנבואת דניאל, אני רוצה להראות פה דבר מאוד מעניין שקשור לישמעאל. ישמעאל כאמור הוא בנו של אברהם אבינו, ו מבחינה היסטורית, מצאצאיו יצאה דת גדולה, משמעותית, האסלאם. בפעם הקודמת ביארנו שארבעת המלכויות, שהן ארבעת החיות בנבואה של דניאל, הן האומות שנטלו את השלטון מעם ישראל. המלכות מיוצגת על ידי עם ישראל, ובגלל חטאי העם מפני חטאינו, גלינו מארצנו, ומי שהגלה אותנו היו הבבלים, אותם ירשו הפרסים, אותם ירשו היוונים, אותם ירשו הרומאים. ירשו הכוונה היא את המלכות. הם ברגע זה נמצאים בעמדת יתרון, ואנחנו בגלות תחתיהם. ועכשיו אנחנו רוצים לבאר את העניין של ישמעאל. לצורך זה, אנחנו נלמד פרק בספר תהילים. פרק קצר, פרק קוף קף ד' בספר תהילים. בואו נראה קודם את הפרק ואחרי זה נראה את נקודות העומק התמונות בו. כך כתוב בתהילים. אני קורא את פרק קוף קף ד'. שיר המעלות לדוד. לולא השם שהיה לנו, יאמר נא ישראל. לולא השם שהיה לנו, בקום עלינו אדם. אזי חיים בלעונו בחרות הפעם בנו, אזי המים שטפונו, נחלה עבר על נפשנו. אזי עבר על נפשנו המים הזדונים. ברוך השם שלא נתננו טרף לשיניהם. נפשנו כציפור נמלטה מפח יוקשים, הפח נשבר ואנחנו נמלטנו. עזרנו בשם השם עושה שמיים וארץ. זהו זה, זה הפרק. נקודות העומק בפרק. נתחיל משלושת המילים הראשונות. שיר המעלות לדוד. ישנם 15 שירי מעלות בספר תהילים, זה אחד מהם. שיר המעלות לדוד. אז כמה מילים על דוד. דוד הוא מלך ישראל. דוד הוא מלך ישראל. זאת אומרת, כשדוד הוא מלך ישראל זה אומר שהוא לא אדם פרטי, אלא הוא מלך ישראל. וכמלך ישראל, כלומר, כמי שעומד בראש עם ישראל, ספר תהילים שברובו נכתב על ידי דוד, בוודאי הפרק הזה, שכתוב בכותרתו שיר המעלות לדוד, הפרקים בתהילים או התפילות בספר תהילים, הם לא רק התפילות הפרטיות של דוד עצמו כאדם, כפרסונל. יש תפילות כאלה, בהחלט. מוזכר במקומות שונים בספר תהילים, מאורעות אישיים שקראו לו, לדוד עצמו, בבורחו מפני אבשלום בנו, כשהוא הסתתר במערה, בבורחו מפני שאול, וכן הלאה. דוד, בספר תהילים, הוא היה נעים זמירות ישראל, והוא היה בקשר מתמיד עם הקדוש ברוך הוא, ורואים את זה מתוך הערגה והעוצמה של הקשר שמתואר ובא לידי ביטוי בספר תהילים. אבל צריך לדעת שוב, הוא לא אדם פרטי, אלא הוא מלך ישראל. ולכן התפילות בספר תהילים הן תפילות של עם ישראל, שדוד מלך ישראל מייצג אותם. דוגמה קלאסית לעניין הזה זה הפרק הזה. הפרק הזה מדבר, דוד מדבר בשם עם ישראל. זה ברור מתוך המילים הבאות. נראה. שיר המעלות לדוד, לולא השם שהיה לנו יאמר נא ישראל. כלומר, יש פה את דוד שמדבר בשם עם ישראל ומודה לקדוש ברוך הוא, או מציין עובדה. מה הוא מציין? שאלמלא הקדוש ברוך הוא היה לנו ועמד לצידנו ולעזרנו, אז היה רע מאוד. אז בואו נראה קודם כל את פשוטם של הדברים, אחרי זה נראה את העומק. אומר דוד ככה, לולא השם שהיה לנו, יאמר לישראל, לולא השם שהיה לנו, בקום עלינו אדם. הרי קמו עלינו, בכל דור ודור עומדים עלינו לחלותינו. ודוד מציין כאן שאם הקדוש ברוך הוא לא היה מציל אותנו,
הם היו מחסלים אותנו. הם היו בולעים אותנו בחיים, כמו שכתוב בפסוק הבא. לולי השם שהיה לנו בקום עלינו אדם, אזי חיים בלעונו, בחרות אפם בנו. הם כל כך שונאים וסותמים אותנו. הם היו בולעים אותנו בחיים. אזי המים שטפונו נחל עבר על נפשנו. כאילו היינו נשטפים כמו נחל שעובר עלינו ומוחק אותנו. אזי עבר על נפשנו המים הזדונים. וכאן דוד מציין את העובדה שהשם עמד לצידנו, היה לנו, והוא מברך את השם. ברוך השם, הוא אומר, ברוך השם. ברוך השם שלא נתננו טרף לשיניהם. נפשנו כציפור נמלטה מפח יוקשים, הם בכל כל זמן הם מנסים לשים לנו מוקשים וללכוד אותנו, ואנחנו כמו ציפור שבורחת מן המלכודת. ציפור. והקדוש ברוך הוא עושה את זה. שהציפור תצליח לצאת תמיד מהמלכודת, מהפח. הפח זה המלכודת. הפח נשבר ואנחנו נמלטנו. וזה באמת תיאור ההיסטוריה, זה פשוט מדהים. דוד אמר את זה לפני קרוב ל-3,000 שנה. מאז חלפו 3,000 שנה, אנחנו תמיד רואים את זה. אנחנו תמיד במצב של סכנת קיום. זה נראה אותו שזהו, זה נגמר, ותמיד בסוף הפח נשבר ואנחנו נמלטנו. ומי שעושה את זה, זה השם. כמו שאנחנו אומרים, בבהי שעמד, שבכל דור ודור עומדים עלינו לחלותינו, וכדאי לזכור, חשוב לזכור, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. לא אנחנו, לא בכוחנו. אם זה היה תלוי בנו, מזמן היינו עוברים מן העולם. זה לא כוחות, אין סיכוי. עובדת קיומו של עם ישראל היא נס מופלא שמראה השגחת השם. אנחנו אומרים את זה בבהי שעמדה, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם, ודוד המלך אומר את זה בתהילים לפני קרוב ל-3,000 שנה. לולי השם שהיה לנו, בקום עלינו אדם. ולכן אנחנו מברכים את השם, ומבקשים ממנו שימשיך לעזור לנו, כי אנחנו עדיין בסכנה כזאת, עזרנו בשם השם, עושה שמיים וארץ. עכשיו בואו נראה נקודות עומק. נקודות עומק אני מתכוון, בכל פסוק בתורה יש 4 רבדים. פשט, רמז, דרש וסוד. רובד הדרש הוא הרובד הכי קרוב לסוד. הרובד השלישי. יש פשט, רמז, דרש וסוד. הקטע הבא שאני רוצה להראות כאן הוא קטע שלקוח מתורת הקבלה. מן הסוד. אבל הוא גם מראה איך הדברים שנלמד עוד מעט נמצאים בתוך המילים של הפסוק. הדברים נדרשים, מתבקשים מתוך ניתוח הפסוקים בתחילת הפרק הזה. בואו נשים לב שוב לשני המשפטי המפתח פה. שיר המעלות לדוד. המשפט הראשון זה, לולי השם שהיה לנו יומרנה ישראל. זה המשפט הראשון. המשפט הבא. לולי השם שהיה לנו, זה חזרה למשפט הראשון. נכון? אין כפילות. ולכן, אם זה כתוב פעמיים, זה אומר שיש פה משהו נוסף. אז אכן, בואו נראה את המשפט הזה, לא עצרנו אותו באמצע, בואו נראה אותו עד הסוף. מה המשפט השני אומר? לולי השם שהיה לנו, בקום עלינו אדם. המשפט הראשון לא מזכיר בקום עלינו אדם. הוא רק אומר, לולי השם שהיה לנו, יאמר לישראל. המשפט השני אומר, לולי השם שהיה לנו, בקום עלינו אדם. מה זה אדם? מה זה בקום עלינו אדם? מי הוא האדם שקם עלינו? אז בפשוטו של מקרא אפשר להסתדר עם זה. כל אותם שונאי ישראל בכל הדורות. אבל כאן באים דבריו המדהימים של רבנו חיים ויטל. רבי חיים ויטל היה תלמידו המובהק של הארי הקדוש. כל כתבי הארי הם כתבים שכתב אותם תלמידו, רבי חיים ויטל. רבי חיים ויטל בעצמו כתב ספר שנקרא עץ הדעת טוב. זהו, עץ הדעת טוב. היה עץ בגן עדן שנקרא עץ הדעת טוב ורע. אז הספר שכתב רבי חיים ויטל הוא בלי הרע. עץ הדעת טוב. כך הוא כתב. כתב ספר, ובספר הזה יש התייחסות לפרק הזה בתהילים, עם קשר של מהות לנושא שאותו אנחנו לומדים עכשיו, וזה העניין של ישמעאל באחרית הימים. בואו נראה דברים מאוד יסודיים ומאוד עוצמתיים. הנה הדברים. רבי נוחיים ויטל, עץ הדעת טוב. שיר המעלות, לולי השם שהיה לנו יאמרנה ישראל, אומר רבי חיים ויטל כך, כבר ידעת. כי הגלויות אינם אלא 4, יש רק 4 גלויות. בבל ומדי ויוון ואדום.
אבל, אומר רבי חיים ויטל, אבל עוד עתידים ישראל להיות באחרית הימים בגלות ישמעאל, כנזכר בפרקי דרבי אליעזר. זה מדרש קדום. כתב אותו רבי אליעזר שהיה רבו של רבי עקיבא, שהיה רבו של רבי שמעון בר יוחאי. כנזכר בפרקי דרבי אליעזר ובמדרשי רבותינו זיכרונם לברכה, ובספר הזוהר בסוף פרשת לך לך, ובעניין מסע דומה שזה שמותיהם של בני ישמעאל, ושם בזוהר בפרשת לך לך אמר, ועכשיו הוא מצטט את הזוהר, אמר כי ישמעאל להיותו בן אברהם ונימול נקרא פרא אדם. אני אסביר. הוא אומר ככה, אף על פי שבכלל מדרשי חז"ל מדובר על ארבע גלויות, מגלה לנו רבי חיים ויטל שיש עוד גלות, גלות חמישית, שנקראת גלות ישמעאל. הוא מצטט את המקורות, הזוהר, פרקת רבי אליעזר ומקומות נוספים. ועכשיו הוא מסביר דבר מאוד יסודי בקשר לישמעאל. הוא אומר ככה, ישמעאל היה בנו של אברהם. אברהם אבינו נימול. והוא מל גם את ישמעאל. אבל עוד לפני שנולד ישמעאל, נאמר להגר אמו, שהיא הולכת ללדת בן וקראת שמו ישמעאל, והוא, שימו לב, כתוב בפסוק, יהיה פרא אדם. פרא אדם. אומר הזוהר, ומדגיש את הדברים כאן רבי חיים ויטל, שישמעאל הוא אדם. זוכרים שדיברנו באריכות על החיות, שזה ארבעת המלכויות? ישמעאל הוא לא בכלל החיות. הוא אדם. אבל הוא לא סתם אדם. הוא פרא אדם. אבל הוא אדם. ונראה עכשיו לאן הדברים לוקחים אותנו. נמשיך הלאה. ושם בפרשת לך לך אמר כי ישמעאל, להיותו בן אברהם ונימול, אז תזכרו את שתי העובדות האלה, הוא גם בנו של אברהם והוא גם נימול. להיותו בן אברהם ונימול נקרא פרא אדם ולא אדם גמור, מפני שמל ולא פרה. אבל שאר ארבע הגלויות הן משולות אל החיות, כנזכר בספר דניאל, כמו שראינו בהרחבה. הם לא אדם, הם חיות. ישמעאל הוא אדם. ועכשיו ממשיך רבי חיים ויטל ואומר ככה, והנה, דוד עליו השלום נתנבא ברוח הקודש, במזמור זה, קכ"ד בתהילים, כל מה שישראל עתידים להיות בגלות, בגלות הנזכר, כשהם יצאו לגלות, מי הוא בגלות? הוא מזכיר את כל הגלויות. הוא מזכיר שהקיום שלנו בגלות הוא קיום מאוד קשה, וכל רגע אנחנו נמצאים בסכנת הכחדה לולא הקדוש ברוך הוא שהיה לנו. ועכשיו הוא ממשיך ואומר ככה, והנה, בהיות ישראל בגלויות הארבע, ארבעת המלכויות הראשונות, ארבעת הגלויות הראשונות, הם עתידים לומר את המשפט הראשון, לולא השם שהיה לנו יאמר לישראל. אבל עוד יש גלות חמישי, אחרון לכולם וקשה מכולם, והוא גלות ישמעאל, הנקרא פרא אדם, כנזכר לאל, ואינו נמשל אל החיות. כלומר, דוד המלך בספר תהילים מחלק את הגלויות לגלות שלנו תחת החיות, מול הגלות שלנו תחת האדם. החיות זה בבל, פרס ומדי, יוון ורומא, שהם חיות. ועל זה אמר עם ישראל, לולא השם שהיה לנו, יאמר עם ישראל. ואחרי זה יש תפילה מיוחדת על הגלות שהיא לא תחת חיה, אלא תחת אדם. וזה המשמעות של המשפט השני, לולא השם שהיה לנו, בקום עלינו אדם. אני חוזר שוב על הדברים האחרונים של רב חיים ויטל, אבל עוד יש גלות חמישי אחרון לכולם וקשה מכולם, והוא גלות ישמעאל, הנקרא פרא אדם, כנזכר לאל, ואינו נמשל אל החיות. ואז יאמרו ישראל באופן אחר, באופן פרטני, ספציפי, והוא לולא השם שהיה לנו בקום עלינו אדם. למה צריך תפילה מיוחדת פה? מכיוון שגם תחת הגלויות האחרות היינו ברמה של, בסכנה של הכחדה. כמו שהפרק בתהילים אומר, אזי נחלה עבר על נפשנו, אזר עבר על נפשנו המים הזדונים, ברוך השם שלא נתננו טרף לשיניהם. אבל יש פה תפילה מיוחדת על הגלות הזאת. ושימו לב מה הוא אומר. כי להיותו אדם, לסיבת היותו בן אברהם,
ויש לו זכות אבות, לישמעאל יש זכות אבות, הוא בנו של אברהם. איזה זכות אבות יש לו? אבא שלו, אברהם, התפלל עבורו. כמו שמצאנו שאמר אברהם לקדוש ברוך הוא, לו ישמעאל יחיה לפניך. והקדוש ברוך הוא אמר לו, ולישמעאל שמעתיך. אבל שרה אשתך יולדת לך בן, וקראתי את שמו יצחק, ואת בריתי הקם את יצחק, ולישמעאל שמעתיך. אז כאן, מכיוון שאברהם מתפלל עליו, ויש לו זכות אבות, עוד מעט נראה מה זאת אומרת זכות אבות, אז יש לו עמדת כוח. וכשאנחנו נהיה בחיכוך איתו, אנחנו זקוקים לתפילה ספציפית מיוחדת, כי הוא לא חיה, הוא אדם. בהמשך נסביר. וגם ממשיך רבי חיים ויטל ואומר, יש לו זכות המילה. הוא גם נימול. כי גם לסיבה זו נקרא אדם. ולכן גלותו תקיפה משאר ארבע המלכויות. הדברים הם דברי קבלה, הם טעונים הסבר, אני אנסה להסביר אותם עד כמה שאנחנו יכולים. נתחיל מהעניין שהוא בנו של אברהם ושיש לו זכות אבות. הרמב״ם, לפני 900 שנה כבר, שזה אומר בערך 1200 שנה אחרי הקמת הנצרות, ובערך 500 שנה אחרי הקמת האסלאם. כשהרמב״ם מתייחס לשתי הדתות האלה, אסלאם ונצרות, הוא אומר דבר שחשוב לזכור אותו, חשוב לדעת אותו. הוא אומר שיש הבדל של מהות ביניהם, מבחינה פילוסופית. צריך לדעת שכל בני האדם בעולם מחויבים בשבע מצוות בני נוח. כולם. אנחנו חייבים בתרי"ג מצוות כעם ישראל, אבל כל בני האדם בעולם, כולם, חייבים בשבע מצוות בני נוח. שלושת המצוות הראשונות בשבע מצוות בני נוח הם איסור עבודה זרה, איסור גילוי עריות ואיסור שפיכות דמים. אלה הם שלושת המצוות הראשונות מבין שבעת מצוות בני נוח שכל אדם בעולם מחויב בהם. כשהרמב"ם מתייחס עכשיו מבחינה פילוסופית תיאולוגית לנצרות ולאסלאם, הוא אומר כך, שיש הבדל של מהות ביניהם. בעוד שהנוצרים הם עובדי עבודה זרה והם פוגעים במצווה הראשונה של שבע מצוות בני נוח. כי מהי המצווה הראשונה? איסור עבודה זרה. מה זה איסור עבודה זרה? איסור עבודה זרה זה איסור לייחס אלוהות לשום גורם חוץ מבורא עולם. הם עושים את זה. זה בעצם כל הפילוסופיה שלהם, וזה מה שראינו בדניאל, שהם מטריסים כלפי העליון והם מחדשים דת. מה הם בעצם עשו? הם לקחו אדם ועשו ממנו אלוהים. כל העניין של השילוש שלהם, האב והבן ורוח הפרצים וכל השטויות האלה, כל השילוש, עניינו לקחת אדם ולשים אותו במדרגת אלוקים. כשהם אומרים "My God", כלומר האלוהים שלי, הם מתכוונים לישו. וזה עבודה זרה. הם עובדי עבודה זרה. לעומתם, האסלאם כדת היא לא עבודה זרה. נזכור, ישמעאל היה בנו של אברהם, ואברהם פרסם בעולם את אחדות השם, ויקרא שם בשם השם אל עולם. וישמעאל את זה קיבל מאברהם, שיש בורא אחד לבריאה, ואין חלילה שיתוף, בזה אין בעיה. ולכן הוא אומר, הרמב"ם אומר, האסלאם הם, זו לא דת של עובדי עבודה זרה, הם מקבלים את זה שיש בורא אחד לעולם. עדיין הם פוגעים ביסודות התיאולוגיה שלהם, ביסודות תפיסת העולם הדתית שלהם, במצוות אחרות משבע מצוות בני נוח. אבל לא באחדות השם. הם לא עובדי עבודה זרה. הם רוצחים בשם האלוהים. כולנו מכירים ורושמים את החדשות. הם רוצחים את כל מי שלא מקבל את מוחמד ואת הרעיונות של מוחמד. בשם אללה. בשם אללה הוא אכבר. בשם אלוהים הגדול. שהוא אלוהי אברהם. הם רוצחים. הם רוצחים את האחים שלהם. אנחנו רואים, שומעים את החדשות. הם חותכים ראשים לכל מי... בקיצור, הם מבצעים מעשה רצח בשם בורא עולם.
שזה כמובן עיוות שלא יתואר, זו פגיעה במצווה אחרת בשבע מצוות בני נוח. אבל עדיין, במצווה הראשונה הם לא פוגעים. הם מאמינים באל אחד. ואת זה הם ירשו מאברהם. וזה הדבר שנקרא זכות אבות. כי לפרסם את שם השם בעולם זאת זכות עצומה. אברהם עשה את זה. וישמעאל את זה לקח ממנו. זה שם אותו בעמדת יתרון גבוהה מאוד. דבר נוסף שקשור לעניין שהוא נקרא אדם. אמנם פרא אדם, אבל אדם. אדם ולא חיה. וכאן שוב אנחנו צריכים ללמוד דבר מאוד יסודי. הוא אדם מכיוון שהוא עשה ברית מילה. אני לא יכול עכשיו להרחיב על זה את הדיבור. שוב, מי שרוצה יכול לשמוע את הדברים במקומות אחרים. יש מספר הרצאות שבהם דיברנו על מצוות ברית מילה, על היום השמיני, על העניין הזה. אני אומר בתמצית את הדברים הבאים. כשכתוב בפסוק שהקדוש ברוך הוא אומר, נעשה אדם בצלמנו כדמותינו. בצלמנו כדמותינו הכוונה היא ברמת מושלמות מסוימת. ההשלכות של המושלמות המסוימת המדוברת, זה מה שכתוב, שאדם הראשון נברא ללא אורלה. ללא אורלה. כי אורלה זה כיסוי, כיסוי זה תוספת, זה דבר שהוא איננו. האדם הראשון כשנברא, כשברא אותו הקדוש ברוך הוא, ברא אותו ללא אורלה. מה שיצר את האורלה, האורלה היא גם כן השלכה של חטא אדם הראשון. צריך להבין את זה, אני לא יכול להיכנס עכשיו לפרטים, אבל כתוב שאדם הראשון, ברגע שהוא חטא, הוא הרים מחיצה בינו לבין האלוקים. אורלה זה מחיצה, זה כיסוי, זה מחסום. כמו שיש לנו מצוות אורלה בצומח, 3 שנים כשנוטעים עץ מאכל, 3 שנים יהיה לכם ערלים, ובשנה הרביעית אפשר לאכול, אבל 3 השנים הראשונות הם ערלים, זאת אומרת כאילו יש מחסום שחוסם אותך מלאכול את הפירות האלה. אדם מגמגם ששטף הדיבור איננו קולח מפיו, נקרא ערל שפתיים, כביכול יש איזה מחיצה או מחסום שחוסם אותו. האורלה הפיזית הייתה פונקציה של חטא אדם הראשון. כי ברגע שהאדם לא שמע לאלוקים, הוא הרים מחיצה בינו לבין האלוקים, ועל זה כתוב במדרש, שהאדם הראשון מושך באורלתו היה, הוא יצר את האורלה. כשאברהם אבינו, 20 דורות אחרי אדם הראשון, מפרסם את אחדות השם בעולם, פעולה הפוכה לגמרי ממה שעשה אדם הראשון שלקח את הנחש הקדמונית, הסית רחה, ושם אותו בעמדת סמכות, שהוא בוחר בעל הסמכות שמנחה אותו ולא אלוקים, שזאת הייתה המחיצה, אברהם אבינו עושה את הדבר ההפוך, הוא נולד וצמח בתוך תרבות אלילית, והוא מפרסם את מלכות האלוקים בעולם. ואז הקדוש ברוך הוא מצווה אותו את ברית מילה ואומר לו, התהלך לפניי ויהיה תמים, תמים זה שלם. אומר רש"י במקום, בשם המדרש, כל זמן שהעורלה עליך אינך תמים, אתה בעל מום לפניי. אם תסיר את העורלה, תהיה שלם. ולכן, אדם, כמו שהוא נברא, זה אדם ללא עורלה. אברהם אבינו, בזה שהוא עשה ברית מילה, הוא החזיר לעצמו את המדרגה שהפסיד אדם הראשון כשהוא חטא. ולכן, אברהם נהיה אדם. הואיל והוא מלט ישמעאל, אז גם ישמעאל הוא אדם. במעמד הר סיני, הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו שוב את אותן מצוות שכבר האבות קיימו, כמו למשל ברית מילה של אברהם אבינו, אבל כתוב בספר ויקרא, בפרשת שמיני, וביום השמיני יימול בשר אורלתו, סליחה, בפרשת נזריע. פרשת נזריע בספר ויקרא, וביום השמיני כתוב יימול בשר אורלתו, ושם קיבלנו מחדש את מצוות ברית מילה, למרות שהיא ניתנה לאברהם אבינו. אני לא יכול עכשיו להיכנס לפרטים, אני רק אזכיר את זה, מכיוון שזה מוזכר כאן בדבריו של רבי חיים ויטל, שבמעמד הר סיני כשקיבלנו את התורה, קיבלנו את השלמת הפרטים שנכללים במצוות ברית מילה. במצוות ברית מילה יש 3 חלקים. הסרת האורלה, פריאה והטפת אדם, או מה שנקרא מציצה, הטפת אדם. אלה הם 3 דברים שהם 3 חלקים של של מילה. אברהם אבינו קיבל את מצוות מילה, הוא לא קיבל את מצוות פריאה, אבל הוא פרה בכל זאת, כי הוא קיים את כל המצוות לפני שניתנו. אדם הראשון, אברהם אבינו קיים את, האבות קיימו את כל המצוות, כמו שכתוב במקומות אחרים בחז"ל, אפילו עירובי תבשילים.
אבל את העניין של הפריאה הוא עשה כמי שאינו מצווה ועושה. ישמעאל נימול על ידי אברהם, והוא המשיך למול את צאצאיו עד היום. אנחנו יודעים שהאסלאם מחייב את כל מאמיני האסלאם למול. הם לא מלים בזמן, דיברנו על זה בהזדמנות אחרת. הזוהר שאומר שהם רחוקים עד כמה ימים, הם מלים בגיל 13, כמו שישמעאל נימול בגיל 13, למרות שהתורה אומרת, וביום השמיני, אבל לא רק שהם לא מלים בזמן, הם גם לא מקיימים מצוות פריאה. הם עושים עשרת העורלה, אבל לא מצוות פריאה. עכשיו, לפרטים השונים במצוות מילה יש משמעויות עצומות, וזה מבואר בתורת הקבלה. מזכיר את זה כאן רבי חיים ויטל, ולכן גם אני מזכיר את זה פה, או מפרט את זה קצת יותר. מה שהוא אומר כאן, זה שלישמעאל יש זכות שהוא נימול. אבל הוא אומר, מכיוון שהוא מעל והוא לא פרה, לכן הוא אדם, אבל הוא לא אדם שלם, אלא הוא פרא אדם. וזה קשור לעניין הפריאה. אין להם את הפריאה, אם היה להם את הפריאה הם היו אדם, מכיוון שאין להם את הפריאה הם פרא אדם. אבל עדיין אדם. אז מכיוון שיש לו זכות אבות, שהוא מאמין באל אחד, מכיוון שהוא עושה ברית מילה באופן חלקי, יש לו הרבה יותר כוח מיתר המלכויות. הם בכלל לא אדם, הם חיות, בהמשך אנחנו נסביר את זה. הוא אדם, אבל לא אדם שלם, ולכן אומר פה הרמח"ל, יש לו הרבה יותר כוח. אני חוזר שוב על המילים האחרונות של דבריו של הרמח"ל שציטטנו כאן. כי להיותו אדם, לסיבת היותו בן אברהם, ויש לו זכות אבות, כמו שמצאנו שאמר, לו ישמעאל יחיה לפניך, וגם יש לו זכות המילה, כי גם לסיבה זו נקרא אדם, ולכן גלותו תקיפה משאר ארבעת המלכויות. תקיפה. יש לו יותר כוח. כשאנחנו נמצאים בחיכוך איתו ותחתיו, אנחנו במצב הרבה יותר מסוכן מאשר במצב שבו היינו לאורך כל ההיסטוריה תחת כל ארבעת הגלויות. בבל, פרס ומדי, יוון ורומא, אדום. הוא אומר את זה גם בהתחלת הדברים אם נזכור, כי אבל עוד עתידים להיות באחרית הימים בגלות ישמעאל. בגלות ישמעאל. והגלות הזאת, הוא אומר, יש גלות חמישי אחרון לכולם וקשה מכולם. והוא גלות ישמעאל. גלותו תקיפה. מה זה אומר? מה נותן לו את הכוח? המעמד הרוחני שלו. יש לו זכות אבות, יש לו ברית מילה. ולכן כשאנחנו תחתיו, אנחנו זקוקים לתפילה מיוחדת של דוד המלך. לא מספיק המשפט הראשון, לולי השם שהיה לנו. אלא צריך פה באופן פרטני, לולי ישראל שהיה לנו בקום עלינו אדם. אדם. עכשיו, נצטרך בהמשך לבאר למה הוא לא מופיע בכלל שאר המלכויות. לא בנבואת דניאל ולא במקומות אחרים. מה זאת אומרת שיש עוד גלות? אז למה הגלות הזאת לא נזכרת? ובמי כל כך חזקה, ואיך אנחנו צריכים להתמודד איתה? טוב, דוד כבר אמר איך. צריך להבין שרק השם יכול להציל אותם. לולי השם שהיה לנו בקום עלינו אדם. צריך להיות מחוברים להשם, אחרת לא נוכל לצאת מזה. והגלות הזאת היא קשה, היא מסוכנת יותר. בהמשך אנחנו נראה מקורות נוספים למשמעות של הקושי של הגלות הזאת של ישמעאל. אלה הדברים לחלק הזה. ההמשך בחלק הבא.